אין אדם בעולם שלא מכיר את הצמח הנפלא הזה, אקליפטוס. תכונות הבריאותיות שלו ידועות מסביב לעולם. זה צמח שמאוד נפוץ אצלנו בארץ ובמדינות של אגם הים התיכון. היום בסבון נשתמש בחמר ירוק לצורך הצביעה והעשרה במינרלים חיוניים. היי חברים, אני סווטה מסווטה טרו סופ. בואו נכין סבון חורפי עם שמן אתרי אקליפטוס וחמר ירוק. לפני כמה ימים קיבלתי זר פרחים מקושט בענפים של אקליפטוס דקורטיבי. הסתכלתי עליהם ואמרתי, אין מנוס, אני עושה איתם סבון. למה? כי א', הם מאוד יפים, ב', הם שומרים על הצבע של עצמם, וג', אני לא רוצה לזרוק את הענפים היפים האלה, אני אשתמש בהם שוב. עכשיו אני לוקחת אלוברה, עלי אלוברה מהגינה, ומכינה ג'ל אלוברה. זה יהיה הפאזה המימית של הסבון שלי. אם אתם רוצים לדעת איך מכינים את הג'ל, לכו ללינק שעכשיו מופיע על המסך. אני מקפיאה את הג'ל ומשתמשת בו כ100% פאזה מימית. מוסיפה סודה קאוסטית ומערבבת. כל הגרגירים של סודה קאוסטית נמסים עד הסוף. דרך אגב, גם הקרחונים נמסים. זה מגיע ל-42 מעלות. אני שמה את הנוזל בצד. את השמנים הקשים אני ממיסה בנפרד. בינתיים אני שוקלת את השמנים הנוזליים. מתכון לסרטון מופיע מתחת לסרטון בתא המידע. לתבנית גם כן, שלינק לתבנית מופיע שם גם כן. אוקיי, אני שוקלת את השמנים הנוזליים, מערבבת אותם עם שמנים קשים שנמסו. 35 מעלות זה טמפרטורה מצוינת לעבוד איתה. היום משתמש בחמר ירוק. הנה, זה חמר ירוק קלאסי, יש לו גוון קצת חום יותר. בצרפתי הוא יותר ירוק, אתם רואים את זה עכשיו מולכם. אני אקח גם ספירולינה, כי אני רוצה שצבע ירוק יתאים לצבע של הענפים של אקליפטוס. אני מוסיפה כפית של חמר ירוק צרפתי, כפית של חמר ירוק רגיל וכפית של ספירולינה. חשוב לציין שיש כל מיני גוונים של חמר ירוק, אז אם חמר ירוק שלך מספיק ירוק, אפשר לא להוסיף ספירולינה בכלל. עכשיו אני מערבבת את השמנים עם החמרים ועם ספירולינה, עוד לפני שאני מוסיפה סודה קאוסטית, כי מאוד חשוב לפרק את כל הגושים, שהכל יהיה אחיד. עכשיו אני מכינה את הערות של הריח. אני משתמשת בתמצית ריח בירץ' אנד בלק פפר של מאדי סופ קומפני. נשאר לי ממש קצת ממנה, היא חורפית ומאוד נעימה. אני מוסיפה שמן אתרי אקליפטוס, הוא 60% מתערובת, ושמן אתרי פלפל שחור. כי בתמצית ריח יש פלפל שחור, גם אני רוצה טיפה לחזק את הנוכחות של הריח. אני מריחה את התערובת, ואני מבינה שחסר לי קצת טונים נמוכים. אני מוסיפה עוד בערך 4 גרם של שמן אתרי פצ'ולי. עכשיו אני מרוצה ושמה את הריח הזה בצד. אוקיי, אז הפאזה הנוזלית שלי 23%, 34% פאזה שומנית. אני מסננת את התערובת של סודה קאוסטית עם המים, כי יש בה איזשהם חלקיקים של הצמח, אני לא רוצה שיבואו לסבון, ומתחילה לערבב. אני מגיעה לאמולסיה יציבה או תריס ממש קל. הנה תראו איך הסבון מתאחד, ותוך כדי ערבוב ולסירוגין עם הבלנדר, הוא נהיה יותר בהיר ויותר בהיר, כמה שאנחנו יותר מתקדמים בטרייס. הנה אני בודקת שאני באמולסיה, ולפחות באמולסיה, כן, כי אני רוצה שהסבון שלי יהיה יציב אחר כך ולא יתפרק בתוך התבנית. אוקיי, אני הגעתי לאמולסיה, בדקתי, תודה רבה בלנדר, אותך אנחנו יותר היום לא צריכים. אוקיי, תבנית, התבנית הזאת היא תבנית מאוד נוחה, אני אוהבת אותה, אני מוסיפה את השמנים הטהריים ותמצית ריח, ומערבבת אותם ידנית, כי אני לא בטוחה איך התערובת הזאת תתנהג לי בסבון. אחרי שאני מערבבת הכל יפה ואחיד, ואני רואה שאין שמן אתרי או תמצית ריח שצפים לי בתוך הסבון, אני מוזגת אותם לתוך התבנית, את הסבון כבר עם ריח בפנים. המזיגה מאוד נוחה, אני רואה
תערובת לא מתקשה מהר מדי. זה מאוד נפוץ לכל תערובות שיש בהם אקליפטוס, בין אם שמן אתרי או תמצית ריח. תראו איזה נוזלי. אני משאירה את זה עד שקצת יתקשה ומתחילה לעבוד על החלק העליון של הסבון. אני לוקחת את הצד השני של כפית, לוקחת, מרימה את הקצוות למין אמצע, עוברת גם קצת באמצע, ולפי סימונים שלי על התבנית, במרכז של כל חתיכת סבון, אני מניחה את העלים. אני חתכתי או שני עלים לא גדולים במיוחד, או את הצ'ופצ'יק של הענף, איפה שהעלים כאלה קטנים יותר, ואז חתכתי אותו גם שני עלים גדולים יחסית, ואת הצ'ופצ'יק של הענף. אני מפזרת אותם, מאוד משתדלת לפזר אותם במרכז של חתיכה. הנה שמתי לב שהקישוט סטה קצת, ואני שמה לב שהסבון עדיין נוזלי, למרות שהוא מחזיק את הצורה מאוד יפה. מלח כחול מאיטליה, אני מפזרת אותו על הסבון. אני חושבת שהוא יוסיף ברק ועניין, בכל זאת זה נראה לי כמו מין קרח כזה על הסבון. יש לו ריח כזה חורפי, אקליפטוס, אתם יודעים, הוא פרשי. ועכשיו אני עוברת ומפזרת עוד קצת את המלח בצדדים של החתיכות, ומטביעה את החתיכות הגדולות בתוך הסבון. הנה, אתם רואים, יש כאלה קריסטלים ממש כחולים, יפים, גדולים כאלה, וכמובן אי אפשר שלא להסתדר בלי גליטרים. הגליטרים שלי הם ביודיגרדיבל, הם עשויים גלוקוז או צלולוז למעשה, הם נמסים בסביבה, הם מאוד מוסיפים למראה של הסבון, ולדעתי לסבון חורפי הם ממש עושים אפקט של קרח כזה או שלג. אני מכניסה סבון לתנור מחומם כבוי ל-70 מעלות, ואחרי 24 שעות אני מוציאה את הסבון מהתבנית. מאוד קל להוציא סבון, כן, יש שם כאלה פתחים בחלק התחתון של התבנית, בחלק מהעץ. הנה תסתכלו, כן, ממש נוח, דוחפים את הסיליקון, ואז משחררים את האוויר מדפנות של התבנית. מתנתק הכל מאוד בקלות, הסבון מוצק, יתגבש מאוד יפה. הדפנות שלו מבריקות. בקיצר, הסבון נראה בריא ויפה. עכשיו אני אקח את הבאץ', אשים אותו בחותך, ואני אכוון אותו ככה שמתארים של החותך לא יעברו על העלים. צליל הניצחון. טאדם, תראו איזה סבון יפה התקבל. יש לו מין מסגרת חומה קצת כזאת בפנים. נראה מה זה. תראו איזה יפה הוא מלמעלה, הוא נראה ממש טוב. יש תחושה שממש יש מין שלג על פני הסבון הזה, עם הנצנצים המבצבצים, ועם טיפה של פודרה של סודה אש, וזה מאוד מחמיא לסבון. הקריסטלים הכחולים של המלח גם מוסיפים. והמסגרת החומה, אני לא יודעת מאיפה היא נוצרה. יכול להיות שזה, אוי, עוד פעם, תראו איזה חתיך. סבון פשוט מדהים, והוא מריח ממש ממש טוב. מסגרת החומה הזאת, שוב פעם, יכול להיות שנוצרה מאיזושהי תגובה של הריח, של פצ'ולי אולי, יכול להיות, עם סבון, תוך כדי סבוניפיקציה, ויכול להיות שזה יעבור, ויכול להיות שכל הסבון יהפוך לחום. נמתין כמה ימים, ואני אצרף בסוף הסרטון תמונות של הסבון אחרי מספר ימים, שנראה לאיזה כיוון הצבע של סבון ילך. כרגע יש לו צבע ממש של עלים של אקליפטוס, והוא סבון מאוד נראה טוב. אני מורידה לו את הפינות, ועכשיו אני מחתימה אותו. מחתימה אותו עם מיקה זהב על החותמת, והחתמה מאוד מוצלחת. יש לי אפילו חותמת ענקית כזאת, כן, ממש 6.5 על 6.5 סנטימטר, וגם היא יוצאת ממש יפה. תראו איזה מבריק ויפה הסבון עם החותמת. החותמת מאוד מוסיפה. הסבון מוכן לשימוש עוד 30 יום, ומתכון לסבון מופיע מתחת לסרטון. עכשיו עוד כמה תמונות של הסבון החורפי שלי. הנה עם החותמת הענקית הזאת,
אני חושבת שהיא מאוד מוסיפה לסבון, ובבקשה תכתבו לי בתגובות איזה חותמת הכי מחמיאה לסבון. אני סווטה מסווטת רוסופ, ביי בינתיים, ניפגש בסרטונים הבאים.